הכי טובה שיכולה להיות. ואני מקווה שלפחות את החג הבא, יום העצמאות, נוכל לחגוג ביחד כולנו. אני נמצא פה בשבי החמאס כבר 202 יום. אנחנו פה נמצאים בסכנה, יש הפצצות, וזה מלחיץ ומפחיד. וזה נמשך כבר הרבה מאוד זמן. ואני תוהה וחושב לעצמי עד מתי. המצב פה לא נעים, קשה, יש הרבה הפצצות. הכי טובה שיכולה להיות. ואני מקווה שלפחות את החג הבא, יום העצמאות, נוכל לחגוג ביחד כולנו. אני נמצא פה בשבי החמאס כבר 202 יום. אנחנו פה נמצאים בסכנה, יש הפצצות, וזה מלחיץ ומפחיד.